מדהים, אתה צודק. עזוב אותך מהכל. לא, שנייה. אתה פיזיקאי. לא פיזיקאי. אז אל תספר לך. אבל זה מה שאתה אומר, יש כזה דבר. אין כזה דבר. שמשהו אחר מכל, מה זה קשור? אבל זה לא עושה שיחה עכשיו. תקשיב משהו, אני מסביר לך. אז אתה לא מסביר את זה לפי סדר, רק יש שיש. כן, אנחנו מתעזרים מהתשובה. תקשיב, החיים מאוד קשים. אתה רוצה לפי סדר היררכי? קודם כל אני שותק, אחר כך אני אומר לך זה אחד, אחר כך אנחנו מתחילים מההתחלה. אני מסביר לך עוד פעם, נסה להתרכז. עכשיו, מה יקרה אם אני אסביר לפי סדר מסודר? הוא יבין אותי טיק טק, ואז החיים שלו ישעממו. והוא יגיד, איזה חבל שהסברת לי את זה מסודר, חבל שלא הסברת לי את זה מעורבב, שאז יהיה לי יותר זמן להסתבך. בסדר. ככה זה עובד. את האמת, התיישתם. מזל טוב, אולי עכשיו בוא נתקדם, נסביר עוד פעם. יש לבן אדם אמונה מאוד בסיסית. יש לו הרבה אמונות, הוא מאמין שככה ומאמין שככה ומאמין שככה, ואחר כך יש לו את האמונה של החושים. האמונה של החושים אומרת, אני רואה שולחן, יש שולחן, אני לא רואה פיל, אין פיל. ואז בא, אבל זה עוד אמונה של חושים. ואז בן אדם אומר, אני מוכן להטיל לספק. אולי אני רואה שולחן ואין שולחן, אולי אני לא רואה פיל ויש פיל, מוכן להטיל לספק. אבל במה הוא לא מוכן להטיל לספק? בשכל. כי השכל אומר, תקשיב, אני מוכן להטיל ספק שאולי יש פה פיל, אבל אני לא מוכן לקבל את זה שיש פה גם פיל וגם שולחן. תחליט, או פיל או שולחן. אני לא מוכן לקבל את זה שגם יש פיל וגם פיל, זה לא מוכן. הוא אומר, זה אל תגיד לי, אם אתה מדבר איתי ככה, אל תדבר איתי. כאילו, זה עד כאן. כאילו, זה הדת שלי, זה האלוהים שלי, אל תעיז לפקפק בו. אני אומר לך ששם אתה לא נמצא, ואני יכול להוכיח לך את זה, ואתה לא תעיז להגיד לי, אפילו אם אתה רק תגיד לי את האופציה הזאת, לא יכול לשוחח איתך יותר. וכמו הדתי אומר, עד כאן אתה תגיד לי משהו, לא מוכן יותר לדבר איתך. זה כפירה, אופ, אופ, כפירה, אתה חורג מגבולות השכל, אתה מטורף, אני לא יודע, עד כאן. יפה. עכשיו, מה אני אומר? שאם בן אדם הוא איש אמת, בחיים ביום יום, כי השאלה מתבקשת, מה אמרנו קודם? שיש לך שני כוחות. כוח אחד אומר, אני רוצה להתחדש. כוח אחד אומר, לא, אל תתחדש. כוח אחד אומר, זה משתנה. כוח אחד אומר, זה לא משתנה כוחות. עכשיו, הראינו שכל זמן שיש אצלך הפרדה בין הכוחות, אז אתה בקונפליקט. אוקיי, עכשיו, הדרך היחידה לצאת מהקונפליקט זה על ידי שתעשה שלום. עכשיו, ומה אמרנו? מי יכול לעשות שלום בין שני ההפכים? מי שלא מפריד, מי שנמצא באין שכל. רק מי שמצליח להשתחרר שהוא בטוח או שזה פה או שזה שם, רק מי שמצליח לתפוס שאין הבדל בין פה לשם, אין בכלל הבדל בין פה לשם, לא בקוונטים, אין שום הבדל, מבחינתי אין הבדל, אולי לקוונטים יש, לי אין. אוקיי? עכשיו, מי שמצליח לתפוס את זה, אז הוא גם לא מבדיל בין יש לי רצון לשנות לאין לי רצון לשנות, ואז הוא גם יכול לשנות וגם תוך כדי שהוא לא רוצה, הוא גם לא רוצה לשנות והוא גם ישנה. תמתין, עכשיו, אז השאלה נשאלתי, אבל איך אני יכולה להגיע לזה? איך אני יכולה להביא את התודעה שלי למצב שבו אני גם מוכל להגיד התמונה גרועה, וגם בחוויה שלי התמונה הכי טובה, וגם בחוויה שלי אין הבדל מטוב לרע. בוא זמנית, איך אני יכולה? תשובה, על ידי שבן אדם מתחבר לאמת המוחלטת בכל דבר. אבל אני רק רוצה להגיד לך עוד משהו קודם. עכשיו את באה בתלונה, במרכאות, תראה, אין לי מוטיבציה לעשות. אבל אני חשיתי פותר לך את זה, היית באה בתלונה הפוכה, תראה שיותר מדי מוטיבציה לעשות, אני רוצה להירגע. רק שתבין את הקטע. כי בהתחלה שבאת, למה באת? כי את יותר מדי בלעשות. נניח, אמרת, זו, אני יותר מדי רודפת, אני רוצה מישהו ששחרר אותי מלרדוף. עכשיו את אומרת, תראה, לא מתאים לי שאני רודפת, אני רוצה כן לרדוף. כאילו שתביני שלא משנה מה היינו עושים בסוף, לא היית מרוצה. היינו אומרים לך, או, את רוצה? הנה, תעשי ואת זה ואת זה, ויהיה לך מוטיבציה לעבוד. ואז את אומרת, אוי, איזה בעיה נכנסתי, עכשיו היא כמו רוצה לעבוד. אז היא אומרת, לא, אני רוצה שתגרום לי לרצות לנוח. טוב, אין בעיה, תגרצו לנוח. לא, אני לא רוצה, אני רוצה לנוח יותר מדי, אני רוצה לעבוד. מה שאני מנסה לומר, זה מה שרבי נחמן אמר, אתה רוצה להתחדש, אתה צריך להגיע לארץ ישראל. כי כל האנשים הרוחניים, רבי נחמן אמר, הגיעו למה שהגיעו ונעצרו שם. מה זאת אומרת? הם הבינו שזה אחד, ונתקיעו על האחד, וזהו, לא התקדמו משם. הבינו, זה אחד, ואז החיים שלהם הפכו לבית קברות אחד גדול. למה? כי אין להם התחדשות, כי זה לא מעניין, כי הם לא יכולים להתמסר לחוויה עד הסוף. כמו שיש הרבה אנשים רוחניים, שיגידו לך, נכון, אני מבין שזה אחד, וזה לא מעניין אותי, ואני חושב שאני בחלום. יש את זה בקבוצה, אנשים ממש אומרים את זה. הרבי נחמן אמר, אם תגיע לארץ ישראל, מה זאת אומרת לארץ ישראל? אם תבין את הדבר והיפוכו, אז אתה תמיד תהיה גם וגם.
עכשיו, איך תגיע לגם וגם הזה? הגם וגם הזה, תסתכלו, באופן יחסי, יש הבדל בין פה לשם. יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן. אבל באופן, כי אצלנו יש הבדל. מי אמר, רגע, מי אמר שיש הבדל בין יש לאין? אנחנו, זה מה שאנחנו חווים, אנחנו חווים שיש הבדל בין יש לאין. אבל אם אנחנו ננסה להסתכל, האם יש או אין, על כל דבר, האם יש שולחן או אין שולחן, וננסה להסתכל על זה בצורה בלתי תלויה בתפיסה שלנו, מה תהיה התשובה? לא, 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 דוגמה. כאילו, נגיד, אני אומר, החוויה שלי אומרת שיש הבדל. החוויה שלי אומרת שאני לא שם. עכשיו בוא תנסה לשאול, האם אני שם או לא שם? כן, אני חושב שאני לא שם. עכשיו בוא תנסה להסתכל על זה במקום בלתי תלוי. בוא תחשוב שהשכל שלך לא מחייב, ועכשיו תענה לשאלה, האם יש הבדל? מה התשובה? לא יודע. יפה. זאת אומרת שאם אתה נאחז בשכל שלך בצורה סובייקטיבית... גם אתה לא יודע, הוא בעמיד במקום שלך. לא בשלב שני, אתה לא יודע. הבנתי, הבנתי. אז זאת אומרת, ככה. אם בן אדם נאחז בשכל שלו שהוא סובייקטיבי, וחושב שהוא אובייקטיבי. אם בן אדם חושב, תקשיב, זה מה שהשכל שלי אומר, ואתה לא תעיז להגיד לי שזה לא נכון. אוקיי, אין לו מה להתווכח. עכשיו, כל שכן בן אדם שאומר, זה מה שהחושים שלי אומרים, או זה מה שאני מבין, שזה, כאילו, אם הוא מתווכח על האמונות שלו, ומזה הוא לא משתחרר, איך הוא ישתחרר מהחושים? אם הוא לא משתחרר מהחושים, איך הוא ישתחרר מהשכל? אם הוא לא מוכן להטיל ספק מה שהוא רואה, איך הוא יטיל ספק מה שהוא מבין? בבסיס. עכשיו, אבל מי שהוא איש אמת, שתמיד נצמד לאמת, מה האמת? זה באמת ככה? זה לא באמת ככה? זה נצמד עד הסוף, אז בסוף כל חוות הקיום שלו היא סובייקטיבית, והוא מצליח להתחבר למקום האובייקטיבי בתוכו, שלא יודע להבדיל בין יש שינוי לאין שינוי, יש רצון, אין רצון. המקום האובייקטיבי הזה מכיר את עצמו? כשאתה שם אתה לא מכיר, אתה לא שואל את השאלה הזאת. אתה גם מכיר וגם לא מכיר. טוב, השאלה היא מה שחי. אין נגמר, לא, נגמר השאלות. לא משנה מה אתה רוצה, אין שם. לא בסדר. אין שם שום הפרדה. תקשיב. אתה בלי ספר. לא, אני רוצה לשאול, יש הבדל אם אני מת או שאני שם? ברור שיש הבדל. מה ההבדל? אני אסביר לך. מת, זאת פעם הגדרה. אני לא פה. תגדיר לי מת, מה זה מת? אוקיי, אם לא, אז אמרת אותו דבר. לא, יש הבדל, גם יש הבדל. זה המקום שבו לפני שנולדתי אתה כלום דבר? לא. לא, לא. שבו אני לא זוכר כלום. לא, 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 לא. או שעדיין אני יש... לא, לא, אני לא מדבר על זה, לא מדבר על זה. אני מדבר על המקום שהיית לא לפני שנולדת, על המקום שהיית לפני שהיית בכלל. אבל אני מנסה להסביר עוד פעם, יש מקום שבו אין יותר שאלות, יש תודעה, זאת התודעה, תודעה, בסדר? תודעה, שחצי, זה שכל, חצי זה אין שכל. עכשיו, החלק הדומיננטי של הבן אדם זה השכל, הוא בשכל נמצא. הוא לא מבטא את האין שכל שלו. עכשיו, הרעיון הוא שברגע שאתה הולך עד הסוף, אז אתה, במקום שאתה תהיה, נגיד שזה החלק של השכל, חלק שלהם. עכשיו, בן אדם שאומר אני, הוא מתכוון רק לזה. עכשיו, אם תלכי עם אמת עד הסוף, כשתגידי אני, תתכווני לזה, לכל זה. ואז, מה שיקרה, שהמקום הזה יאפשר לך, במקום הזה, להיות גם וגם. זאת אומרת, המקום שבו, אני כל כך אמיתית עם עצמי, עד כדי כך שאני לא מבדילה בין יש לאין, הוא המקום שיאפשר לי פה, בשכל, שאני כן מבדילה בין יש לאין, לחוות אחרת את האינטראקציה של יש ואין. מה זאת אומרת? אם בן אדם יהיה מספיק אמיתי עם עצמו, עד הקצה, כן, עד הקצה האחרון, אז בקצה האחרון הוא לא ידע שום דבר, הוא יהיה נקי לגמרי מכל אמונה, מכל מחשבה, מכל ידיעה, מכל דבר. זה לא אומר שהוא לא ידע, זה אומר שהוא לא ידע ולא לא ידע. הוא לא קיים ולא לא קיים. נגמר השאלות, אין יותר קיים ולא נגמר. עכשיו, ואז כשהוא שם, אם נגיד זה החלק של האין שכל, בסדר? ואיך אתה אומר שהוא שם, אם אתה אומר שאתה לא זוכר כלום, אתה לא רואה כלום, אתה לא חווה כלום, אתה לא רואה כלום? אני מזמין. כאילו שאתה אומר, תהיה במקום שאתה לא יודע שאתה לא יודע. שאתה גם יודע וגם לא יודע בו זמנית.
אני אסביר עוד פעם, עכשיו תסתכלו. כשבן אדם הולך עם האמת עד הסוף, עם האמת המוחלטת, המוחלטת עד הסוף... זה הופך להיות בעצם האמת, עצמה. אז זה הופך להיות האמת המוחלטת. עכשיו, מה זה האמת המוחלטת? ששום דבר לא מוגדר. שלא, כי באופן מוחלט אין הבדל. כי בשורש אין הבדל, אז באופן מוחלט אין הבדל. עכשיו, הרעיון הוא שכשאתה עובר לפה, אז אם אתה פתאום אומר אני, אם חוויית האני שלך, לא אם אתה אומר אני, נדע שקשה להבין את זה. זה מה יש. עכשיו, אם חוויית האני, אם חוויית האני שלך הופכת להיות החלק הזה, אז בחלק הזה אין לך יותר שום שאלה בכל מקרה. עכשיו, הרעיון הוא שכשאתה פה יש לך את השאלה, למה? כי פה יש לך, אני גם רוצה, גם לא רוצה, למה זה יש לך פה את הקונפליקטים. עכשיו, פה אין לך בכלל שום שאלה. עכשיו, כשאתה מתחבר גם לפה, ואתה חוזר לפה, אז בעצם נשאר לך הרשימו, מה שהסברנו פעם. נשאר לך רשימו, כי אתה גם נמצא בשכל, אבל גם יש לך רשימו של האין שכל, ואז הרשימו של האין שכל מאפשר לך לחוות את השכל בצורה אחרת, שאז כשקמה בבוקר, קמה בבוקר, אז עוברת לך מחשבה, אולי נלך לעבוד, ואז מחשבה אומרת, ואז אינסטינקטיבית, מישהו שנמצא רק בשכל, מישהו שנמצא רק בשכל, קופצת לו מחשבה שאומרת, למה שאני הולך לעבוד? אבל הכל מושלם. למה שאני אתאמץ יותר? יש לי מה לאכול, למה שאני אתאמץ? אבל המחשבה הזאת היא רק מהצד של השכל. אבל כשהצלחת להתחבר לאין שכל שלך, אם הלכת עד הסוף, והצלחת להסתכל על השכל מבחוץ, והצלחת להתחבר לאין שכל, אז השכל פחות מציק לך. זאת אומרת, באה המחשבה שאומרת, כאילו, אז יש לך את שניהם. גם יש, תראי, גם כשאת הולכת לעבוד, את עדיין צריכה להבדיל בין, את עדיין צריכה את האיזון, שאני לא אעבוד 24 שעות. זאת אומרת, האיזון של העולם הזה הוא מצד השכל. השכל אומר לך, תעבדי, אל תעבדי, כן תעבדי, אל תעבדי, תעבדי פה, אל תעבדי שם. אבל השקט הנפשי שלך, אבל מה קורה? כשאתה עובד, אתה מבואס שאתה לא בבית. כשאתה בבית, אתה מבואס שאתה לא עובד. אבל את השקט הנפשי, את מקבלת אותו דרך הרשימו של האחדות. זאת אומרת, בגלל שאני מחוברת לאין שכל שבי, דרך זה אני מצליחה לספק, לעשות שלום בין הקונפליקטים. זאת אומרת, אני נמצא בקונפליקט. נגיד לדוגמה, כי אז המחשבה אומרת לך, בואי תעבדי. המחשבה אומרת, אבל למה לעבוד? זה מושלם. אבל במחשבה שלה אין שכל, אין את השאלה הזאת בכלל, למה לעבוד? כי ככה אני רוצה, מה זה למה לעבוד? כאילו, אין, ברור שזה מושלם, מה חידשת שזה מושלם? אין לך את הקונפליקט בין המקום שרוצה לעבוד למקום שלא רוצה לעבוד. שאומר לי, הכל בסדר. אין את הקונפליקט, עכשיו. אבל זה לא שאין לך אותו בכלל. לא שאין לך אותו בכלל, כי אם לא לך שום קונפליקט, גם לא היית עובדת. תראה, אם היית רק בצד של האין שכל, גם אז אולי לא היית עובדת בכלל. זאת אומרת, אני גם עובדת, גם לא עובדת. אין לנו שם מה לשאול בכלל. הרעיון הוא שאת בבוקר קמה והולכת לעבוד, כי את בתוך השכל. אבל זה לא גורם לך להרגיש רע מזה שאת מצמצמת את... כי ללכת לעבוד פירושו, להגיד, העולם רע, אני רוצה לשנות אותו. ואת המחשבה הזאת את מצליחה לנטרל עם...